יש לי תחושה שאני יודעת מה הנשיא אובמה יעשה בתום כהונתו. מקצוע חדש. חגי תשרי בפתח, אבל על הבמה כבר מתכוננים השחקנים למופעי חג החנוכה לילדים. באחד מהם מחזמר חדש מופיע זאב רווח עם שחקניות חיזוק מפתיעות בובות דינוזאורים גדולות. הכתבה של ניקול יוחין ועומר ירדני. פארק הירקון, 50,000 איש! קדימה, פליי! היום לראשונה אחרי 60 מיליון שנה. בחג החנוכה הקרוב ינסו שחקני המחזמר הזה להוציא את הילדים ממסך הטאבלט אל עולם שכבר ניחד, עולם הדינוזאורים. כמו בכל סיפור, גם כאן יש חלוקה ברורה לטובים ולרעים, לחושך ולאור. זה רוי בוי, והיא המתוקה. לילה קוראים לה בהצגה. אני משחקת את הרעה, את הלילה. היא רוצה פשוט להשמיד את הכל. היא רוצה לקחת את הדינוזאורים שבהצגה הם טובים, להפוך אותם לרעים. והיא בעצם מנסה להתנקם בו, שהוא מלך האור. בהצגה שני האחים נשאבים לתוך הטאבלט ומוצאים את עצמם בעולם דמיוני. מי שנחלץ לעזרתם הוא מלך האור, זאב רווח, שאחרי קריירה של יותר מ-50 שנה עדיין מתרגש לקראת העלייה לבמה, בייחוד לפני קהל הילדים. קודם כל, הרגשה לשחק עם שחקנים נהדרים וצעירים, זה עושה לי הרבה שמחה. והמחזה הזה של הדינוזאורים, יש לו הרבה מסרים. אני חושב שמי שהרס הכל הוא יותר האדם. קודם כל, זאב רווח הוא דינוזאור באמנות הישראלית, הוא אדם שעשה 34 סרטים, 45 הצגות, אומן שבא ונותן את כל כולו למחזמר חדש על דינוזאורים שמביא לנו בכלל צבע אחר לבמה הישראלית. בכל שנה יוצרי הצגות הילדים ומחזות הזמר לחנוכה מנסים להמציא את הגלגל מחדש בעבור הילדים שסף הריגוש שלהם רק עולה. זה מחזמר שהדינוזאורים הם סוג של תפקיד ראשי, הם שרים, הם רוקדים, הם הסיפור שלנו. הפירוטכניקה, המוזיקה וכמובן דמויות הדינוזאורים בגובה של יותר מ2 מטרים נועדו בסופו של דבר לנסות ולהעביר לצופים הצעירים מוסר השכל ברוח התקופה. דווקא כשאני הייתי ילד, אנחנו היינו ילדים, מה שהיה מעניין שהדמיון היה הרבה יותר פרוע וחופשי לדמיין דברים כמו דינוזאורים. אז ילדים יוכלו לצאת עם דמיון יותר רחב אולי מההצגה הזאת ולהבין שהטאבלט הזה זה לא הכל, זה רק קופסה קטנה.